היי גייז, מה קורה? מה העניינים? אני מקווה מאוד שאתם מעריכים את זה שבשבוע שעבר פשוט השקעתי באמת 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 כאילו הרבה זמן לא התאמצתי כדי להוציא כל כך הרבה סרטונים בשבוע אחד. אוקיי, אז הסרטון היום מאוד מרגש, כי אני הולכת לספר לכם פה משהו מאוד מרגש. אני חושבת שהדרך הכי טובה שאני אכנס לנושא הסרטון היום זה בלהתחיל בזה שאני רוצה קודם כל שתדעו שאני כל כך אסירת תודה אליכם תמיד, והנה דוגמה למה. במומלצים ומאכזבים שלי האחרון אני דיברתי על הפודרה של פנטי ביוטי ואני אמרתי שאני מתה על הפודרה, לא אוהבת את האריזה, הכל מתפזר לי ומתלכלך לי, וקיבלתי תגובה מצופה שרשמה לי, אשלי שימי לב שכשקנית את זה זה הגיע עם עוד תוספת שאפשר לשים בפנים וככה לא הכל מתפזר, ואני כזה אומייגאד, זה החתיכה שהיה בתוך הקופסה, אני נשבעת לכם, אני לא הבנתי למה קיבלתי עוד חתיכה של פלסטיק בתוך הקופסה. אומייגאד, אני חולה עלייך, אני מתה עלייך, יש לי את הצופות הכי טובות בעולם. הסיפור הקטן הזה מוכיח בשבילי, ודברים כאלה קורים כמובן באופן יומיומי ובשוטף, אבל כמה שזה באמת לא טריוויאלי מה שיש לנו כאן, ושזה לא אני מדברת אליכם, אנחנו באמת קהילה ועוזרות אחת לשנייה, וזה מדהים אותי כל פעם מחדש, ואני רוצה להגיד לכם תודה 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 שאתם כאלו, כאילו אתם פשוט משתפות, אתם מספרות, אתם מגיבות, אתם לא מבינות, זה גם עוזר לערוץ וזה גם עוזר לי עם הטיפים הכי קטנים שאני מקבלת מכם, וזה מוביל אותי לזה שהדבר הבא שאני הולכת לספר לכם מבחינתי זה באמת כאילו עוד משהו שאני אומרת אימאלה לאן הגענו מבחינת הערוץ, מבחינת הקהילה, וזה שאני, אני נבחרתי להיות הפרזנטורית של המותג קוסמטיקה המקצועי, דרמלוג'יקה, דרמלוג'יקה, USA, כאילו, אומייגאד. זו חברה כאילו מטורפת, חברה שנמכרת באיזה 150 מדינות, כאילו זה מטורף, זה מטורף. אז אני בטוחה שהרבה מכם שמתם לב שבזמן האחרון אני ממש מתקרבת למותג הזה, זאת אומרת הקשר שלי ואיתם ממש נבנה ונהיה צמוד, ותוך כדי שהתחלתי להכיר את המותג הזה יותר ויותר, אבל רגע, כוכבית, אני לא הכרתי לאחרונה את המותג הזה, ואם אתם צופות בי הרבה זמן, זה פשוט מדהים אותי לראות איך מותג שאני באופן הכי אותנטי לאורך כל השנים בערוץ שלי דיברתי והשתמשתי והמלצתי ונתתי חוות דעת וכל הזמן דיברתי על המותג הזה ותמיד אהבתי את המותג הזה. אני משתמשת במוצרים של דרמלוג'יקה עוד מלפני שעליתי לארץ, ואני עליתי לארץ לפני 12 שנים. כן, אני ממש, החיבור שלי לדרמלוג'יקה זה לא מהיום להיום, וכשהתחלתי באמת פשוט בחודשים האחרונים להכיר את החברה קצת יותר לעומק ולהכיר את הערכים של החברה ושל המותג, הבנתי שזה חברה, זה המותג קוסמטיקה שאני צריכה לייצג כאן בישראל. אחד הדברים שמאוד מאוד חשוב להם בחברת דרמלוג'יקה זה ערך החינוך, ה-education, שהם בעצם לא רק רוצים למכור מוצר אלא רוצים שהקהל שלהם יבין מה יש במוצר, למה להשתמש במרכיב הזה, ממש לתת כלים וידע לקהל לקוחות שלהם. וזה משהו שמן הסתם אני מאוד מתחברת לזה, כי כל הערוץ הזה בעצם נבנה מהערך הזה אצלי, של כאילו אני יכולה לשבת פה כל היום ופשוט להגיד לכם זה טוב, זה טוב, זה טוב, זה לא טוב, זה לא טוב, אבל מה שאצלי חשוב בערוץ שלי זה להעביר לכם את הידע שאתם תוכלו להבין למה, למה זה טוב, למה זה לא טוב, למה להמליץ על המוצר הזה, למה לא להמליץ על המוצר הזה. ומאוד מאוד התחברתי לדבר הזה, כי זה משהו שכל כך חשוב אצלם במותג. ובצד השני, כשהתחלתי באמת להכיר את הערכים שבהם בעצם מייצרים את המוצרים של דרמלוג'יקה, הבנתי שזה פשוט בול עם הקו מחשבה שלי, ללא על אלכוהול במוצרים, ללא ביסום מלאכותי במוצרים, ללא פרבנים, ללא דברים שמייבשים את האור, שמן מינרלי, דברים שכאילו אני שנים, כבר 7 שנים ביוטיוב, מחנכת אתכם, מלמדת אתכם, אומרת לכם מה הדעה שלי שזה מגיע לטיפוח האור, כאילו פתאום אני פוגשת את החברה ואני אומרת וואו, זה ממש כאילו ב
בערכי יסוד של החברה, לא להכניס את כל המרכיבים שאני כל הזמן אומרת, אני לא מבינה למה חברות מכניסות את המרכיבים האלה לתוך המוצרים. אז זה פשוט ממש הרגיש כמו יד לכפפה, מה שנקרא, ואני כל כך הורך מתרגשת שאני חלק מהמותג הזה, ושיש לי באמת את הזכות ואת הכבוד להיות הפרזנטורית הראשונה של דרמלוג'יקה בישראל. וואו, כמובן שזה לא אומר שכל הערוץ שלי עכשיו הופך להיות דרמלוג'יקה, אני אמשיך להמליץ לכם על כל המוצרים שאני אוהבת, וכמובן שאם יהיו מוצרים מדרמלוג'יקה שאני באופן אישי קצת פחות אתחבר אליהם, זה בסדר, וכמובן שאני גם אגיד את זה. זה מאוד מאוד חשוב לי לא לוותר על הערכים שלי ועל האותנטיות שלי בערוץ שלי, אבל אני כן יכולה להגיד לכם שמההיכרות שלי בינתיים עם המוצרים של דרמלוג'יקה, פשוט לא היו כאלה. יש כאלה שאולי פחות מיועדים לסוג אור שלי, אבל לא נתקלתי במוצר שאני יכולה להגיד, אני לא עומדת מאחורי המרכיבים של המוצרים האלה, של המוצר הזה, אני לא אוהבת, אני לא ממליצה. אין דבר כזה, כי הם פשוט עובדים ופועלים על פי כל אותם ערכים שאני מדברת עליהם. כמו שאמרתי, alcohol free, fragrance free, כאילו כל הדברים האלה, אתם לא תראו אסלסים בסבונים שלהם. אני חייבת להגיד לכם שאני קיבלתי לא מעט פניות ממותגים לאורך השנים לייצג אותם, ופשוט לא אמרתי לא, כי לא יכלתי לשים את השם שלי מאחורי כל המוצרים של המותג, ולכן אני הרגשתי שאני לא יכולה לשים את השם שלי על המותג. וכאן אני מרגישה ממש עם לב שלם שאני יכולה לשים את השם שלי וכזה את Ashley Waxenbach she approved על מותג דרמלוג'יקה. התחלתי את הסרטון עם זה שאני אסירה תודה אליכם, ואני יודעת שכל הדבר הזה לא יכל לקרות בלעדיכם, בלי האהבה שלכם, בלי התמיכה שלכם, בלי האמון שלכם בי, וזה שאתם סומכים עליי עם ההמלצות שלי. ולכן היה לי מאוד מאוד חשוב כשהייתי בדיבורים שלי עם דרמלוג'יקה, ובאמת סיכמנו בימים האחרונים את כל הדברים האלה, ואחד הדברים המאוד חשובים שלי היו שאני מאוד חשוב לי לערב את הקהל שלי כמה שיותר ולהעניק לכם הטבות ודברים מיוחדים שבאמת לא כולם מקבלים. אז אני כבר סיפרתי לכם שהתחילי בעבר לינק אפיליאציה לדרמלוג'יקה, אז עכשיו הקישור שיהיה בכל הסרטונים שלי למטה, בכל קופסת מידע מעכשיו, זה יהיה לינק מיוחד, שאם אתם בעצם בוחרים לרכוש משהו מהאתר החדש והרשמי של דרמלוג'יקה ישראל עם הלינק שלי, זה ייתן לכם, בנוסף לכל המבצעים שקיימים באתר וכל הדברים האלה, זה ייתן לכם הטבה מיוחדת, שכל חודש בעצם אני בוחרת מה ההטבה הזו תהיה, וזה לא משנה מה תקנו, זה פשוט לכל קנייה דרך הקישור שלי, ככה הם יודעים שאתם חלק מהקהל שלי ושמגיע לכם את ההטבה שאני בחרתי לכם. אז החודש אני בחרתי את המתנה הזו, אז כל מי שתרכוש משהו באתר דרמלוג'יקה בעצם תקבל את המתנה הזו, זה ה-Power Cleanse Duo, וזה שילוב של שני מוצרי דגל של דרמלוג'יקה, ואני בחרתי בזה כי אני חושבת שיש הרבה כנראה צופות שלי בקהל שלי שאולי לא יצא לכם עדיין להכיר לעומק את מותג דרמלוג'יקה, וחשבתי מה הם המוצרי דגל ככה שאני רוצה שאתם תכירו ככה על התחלה. ואחד זה ה-Pre-Cleanse, שהוא בעצם כמו שמן, cleansing system, שמן שבעצם מפרק את האיפור מהפנים. דרמלוג'יקה היו הראשונים לעשות דבר כזה, כן כן, הרבה לא יודעים את זה, אבל כבר לפני זה תראה לי משהו כמו 20 שנים כבר, דרמלוג'יקה היו הראשונים עם כל שיטת הדאבל קלנז, שזה השיטה שאני פועלת ומאמינה בה, שקודם כל צריך להסיר את התאים המתים, את הלכלוך וזיהום מהיום, את האיפור ואת הכל, ורק אז אפשר לנקות טוב את הפנים. והמוצר השני זה באמת המוצר של דרמלוג'יקה, אני לא חושבת שאתם שמעתם על מותג דרמלוג'יקה ולא שמעתם על המוצר הזה, זה ה-Daily Microfoliant, מוצר שאני משתמשת בו כבר שנים. שמים קצת בידיים, מוסיפים הרבה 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 מים כדי שזה לא באמת יקרצף לכם את הפנים, אלא שזה יהיה פילינג עדין, ואז שמים את זה ככה במהלך דקה על הפנים ושוטפים, והאור נשאר קורן עם גלו
מדהים. אז כמו שאמרתי, כל מי שתרכוש דרך הלינק שלי תקבל את המתנה הזו בחודש הקרוב, וכל חודש או מדי חודש אני אעדכן, בין אם זה יהיה כאן בערוץ שלי או לפעמים גם באינסטגרם, מה בעצם ההטבה של אותה חודש. אז שימו לב שאתם בעצם עוקבים אחרי הדבר הזה כדי לדעת, אבל פשוט גם אם אתם לא יודעים מה המתנה, פשוט כל רכישה של דרמלוג'יקה תעשו דרך הקישור שלי, וגם אם אתם לא יודעים מה המתנה אתם תקבלו אותה, אז תקבלו גם הפתעה. מה עוד אני יכולה לספר לכם? אז כמובן כדי לחגוג את הדבר הזה ולהגיד לכם באמת תודה מכל הלב על זה שנבחרתי להיות הפרזנטורית, ושזה כמובן בגללכם, החלטנו ככה להתחיל את השיתוף פעולה בינינו עם מפגש מיוחד וסופר מצומצם של 10 צופות שלי שיזכו לבוא לפגוש אותי בחדר הדרכה של דרמלוג'יקה שנמצא בתל אביב, ונוכל להצטלם ולדבר, ובאמת משהו מאוד מאוד מצומצם של רק 10 בנות. ובאותו מפגש כל אחת תוכל לקבל גם ייעוץ אישי, בעצם face mapping, זה השיטה של דרמלוג'יקה שהם בעצם עוברים על כל הפנים ואומרים לכם בדיוק מה יש לכם באיזה אזורים של, של הפנים, ומה סוג האור ומה הדברים שצריך לטפל. אז אתם תקבלו את הייעוץ המקצועי הזה מקוסמטיקאיות מוסמכות. אז אם תרצו גם לבוא לפגוש אותי ולהצטרף אליי לערב אינטימי כזה, אז אני מזמינה אתכם לכתוב לי בתגובות כאן בסרטון קצת עליכם, מאיפה אתם, מה הגיל שלכם, מה שאתם רוצות לספר, אולי כמה זמן אתם צופות בי, או למה אתם רוצות לפגוש אותי, קצת עליכם, והכי חשוב תשאירו בתגובה את כתובת המייל, וככה שמישהו מחברת דרמלוג'יקה ייצור איתכם קשר אם נבחרתם לבוא, וכבר ימסרו לכם את כל הפרטים לגבי המפגש הזה. הסרטון כבר מתחיל להיות קצת ארוך, אז הגיע הזמן שאני אסיים אותו, אבל רגע לפני שאני נפרדת ממכם, אני רוצה להגיד לכם שוב כמה זה מטורף בשבילי שאני נזכרת בימים ש... פשוט הייתי כזה ג'אנקית של קוסמטיקה, ותמיד נורא נורא אהבתי את זה וניסיתי כל מוצר אפשרי. דרמלוג'יקה זה היה החברה המקצועית של כל הקוסמטיקאיות הכי טובות והכי מקצועיות, וזה מדהים אותי שמכזה ג'אנקי של קוסמטיקה אני אחרי הרבה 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 שנים אני יושבת כאן ומספרת לכם שאני הפרזנטורית של המותג הזה. ואני רוצה שאולי איכשהו תוכלו לקחת השראה מהסיפור הזה, ולדעת שכל דבר הכי קטן שאתם רק יכולות לחלום עליו היום, ואתם לא מאמינות שזה באמת יכול לקרות, תעבדו קשה, תאמינו בעצמכם, ובאמת השמיים הם הגבול, וזה נשמע כל כך קיץ' וקלישה, אבל זה כאילו הסיפור שלי פשוט מוכיח את זה, שזה יכול... אז באותו רגע בדיוק הסוללה של המיקרופון שלי החליט למות תוך כדי צילום סרטון, אז לא יכלתי לדעת את זה עד עכשיו שאני יושבת לערוך את הסרטון. כנראה שזה הדרך של היקום להגיד לי זהו, אשלי חפרת, אז אני אפרד מכם ואני אגיד לכם תודה רבה שהייתם איתי, ואנחנו כמובן ניפגש בסרטון הבא. I love you guys, bye!